שלום, אני אריאל אלינסון ואנחנו נלמד פוטושופ בפחות מדקה. אני מעוניין לשנות את צבע העיניים בתמונה כאן. אז אני מתקרב, פותח שכבה חדשה, משנה את שיטת השילוב של השכבה לקולור, בוחר גודל מברשת וצובע. מגלה שהמברשת גדולה מדי והצבע כחול מדי, אז אני מזיז את העכבר והעיניים שמאלה אל הקולור פיקר לבחור צבע קצת שונה, וחוזר וצובע ומגלה שהצבע עדיין לא מתאים, ואז שוב גורר את עצמי שמאלה לבחור צבע ו... טוב, לא התכנסנו כאן ללמוד איך משנים צבע של עין, אלא כדי ללמוד קיצורי מקלדת מצוינים שיעזרו לכם לצבוע בקלות מבלי להוריד את העיניים מהמטרה. אז בואו נתחיל, כן זמן. בחירת צבע ממוקדת מטרה נעשית עם Alt, Shift וכפתור ימין שלא נעזוב עד בחירת הצבע הרצוי. מימין נבחר את הגוון מלמעלה למטה, ובריבוע משמאל נבחר רוויה מימין לשמאל ובהירות מלמעלה למטה. נעזוב את העכבר כשנהיה מרוצים מהצבע. את גודל המברשת נשנה עם Ctrl, Alt ולחיצה על עכבר ימין מבלי לשחרר אותו. תזוזת העכבר ימינה ושמאלה תשנה את גודל המברשת ולמעלה למטה תשנה את רכות המברשת. נצבע את העין ואז, כדי לעבור לעין השנייה, נלחץ על מקש H יחד עם כפתור שמאל של העכבר ושוב, לא נרפה מהעכבר. נקבל זמנית מבט על על כל התמונה ומלבן קטן שאותו נזיז למטרת היד עם העכבר. נעזוב את כפתור העכבר כשהמלבן נמצא מעל היד אותו אנחנו רוצים לצבוע. ועד כאן קיצורי מקלדת חשובים לצביעה בפוטושופ בפחות מדקה.